בשבת בערב התקיימה בתל אביב הפגנה תחת הכותרת מפסיקות לשתוק, בדרישה ליצירת מרחב חברתי בטוח מפני אלימות מינית כלפי נשים. המפגינות קראו לסולידריות עם נפגעות, זעמו על אוזלת היד בטיפול במקרים של תקיפה מינית ודרשו מיגור התופעה מן היסוד. אנחנו לא צריכות לדאוג יותר לכוס שלנו, תדאגו אתם! ואנחנו מודעות ומזדהות ועומדות בסולידריות ומבינות כמה זה קשה להתלונן! כמה קשה בהפגנה השתתפו מאות נשים וגברים, אשר אירועי הימים האחרונים ובהם עוד פרשת אונס קבוצתי והאשמת המתלוננת נגד השר סילבן שלום בתלונות שווא, היו הקש ששבר את גבן. מתלוננת לא יכולה להיחקר לא על העבר שלה ולא על מי היה לה, מותר למישהי להיות עם 119 חברי כנסת ולא עם סילבן, אותו היא לא רוצה, זה לא קשור. זה לא מאבק בין גברים לנשים, זה מאבק בין הרוע לטוב. והדבר הזה צריך יוזמות ההפגנה מבטיחות כי היה זה רק הצעד הראשון במאבק, אשר צפוי להתרחב לפעולות נוספות. נמשיך לעקוב.